מיום שמיני עצרת, שמחת תורה בארץ ישראל, חוץ לארץ זה שני ימים, יום אחד שמיני עצרת, יום אחד שמחת תורה, בארץ ישראל משניהם יום אחד, מתחילים לומר משיב הרוח ומוריד הגשם, לא משיב, מי שאומר משיב הרוח אומר טעות, מה זה משיב? משיב זה מחזיר, לא, משיב, שין דגושה, מלשון מנשיב, היה באמת צריך לומר מנשיב, שין דגושה, זה כאילו כתוב מנשיב, משיב הרוח ומוריד הגשם. צריך לדעת שהדגש באותיות הוא משנה מאוד מאוד את המשמעות. כן? יבולה. יבולה. היבול שלה. המילה יבולה למשמעות. ימים. יש ימים ויש ימים. ימים זה ימי השבוע. יום ראשון, שני, שלישי, רביעי. ולמקווה המים קרא ימים. מי שיגיד ימים, טעה. אמה, אמה. אמה זו שפחה. אמה זה מידה. אמה אחת, שתי אמות, שלוש אמות. כן, כמו שהתורה כותבת בפרשיות של, של בניית המשכן. או בנוח גם. ואל אמה תחלנה מלמעלה. הדגש באותיות מאוד מאוד משמעותי. גם כן, אותו דבר, זה אמה, זה מהשורש הזה, כי זה הגודל, זה אמה של יד, מודדים אותה, זה המידה, מלשון אמה. שמה באמת יש מחלוקת, מה זה ותשלח את המתה? האם שלחה את שפחתה? שמה אני חושב שלא כתוב, אין דגש, ותשלח את המתה. שמה לא כתוב. פשט הפשוט שמה זה, המתה זה שפחתה, ובדרש זה, המתה זה, זה הידה. ולכן צריך לשים לב, וישה ישראל ותפילתם מהרה באהבה תקבל ברצון, לא ישה, ישה, מה זה ישה? אש, ישה זה אנשים, ישה זה הרבה אש, כן, הדגש הוא מאוד משמעותי, וצריך מאוד לשים לב לדבר הזה. מלביש ערומים, מי שיגיד מרביש, מלביש ערומים, תורה, למה? ערומים, בלי נקודה במם, זה חכמים. אז מה, השם מלביש רק את החכמים, והטיפשים נשארים בלי בגדים. מלביש ערומים, הנקודה במם, אז ערומים זה אנשים שהם בלי בגד. וכן על זה הדרך. תן לך חכם ויחכם עוד, כל אחד ייקח כבר מכאן את הדוגמאות ויסתכל בסידור. יש לך עוד דגושה, בבקשה ללחוץ עליה פנימה. כן? למען תזכרו. שמה זה לא בגלל דגש, שמה בגלל שצריך לשים לב, תזכרו בגלל שאנחנו צריכים להיזהר, ולומר תזכרו שלא יהיה על מנת לקבל פרס מלשון שכר. על כל פנים, כמו שאמרתי, מיום שמיני עצרת שהוא שמחת תורה, התחלנו לומר משיב, משיב הרוח ומוריד הגשם, שזה נקרא הזכרת גבורות גשמים. אבל שאלת דל ומטר, דהיינו לומר ברך עלינו ששם אומרים ודן דל ומטר לברכה על כל פני האדמה, זה אנחנו לא מתחילים לומר אלא עד זין במר חשבן. דרך אגב, מי שלא יודע, יש חודש חשבן, והשם שלו המלא הוא מר חשבן. למה קוראים לו מר חשבן? מר, בארמית המילה מר זה טיפה. אין גויים כמר מדלי. מה זה מר מדלי? טיפה מדלי. כן, שהרבה קוראים, מר מדלי, מה זה מר מדלי? וואה, דלי, מר, וואה, וואה, בטח שדלי זה מר, מה, אני אוכל פלסטיק? לא, זה לא הפשט. מר מדלי, טיפה מדלי. כל הגויים נחשבים כמו טיפה מדלי. לכן, כמו שאמרתי, מר חשבן. יש אומרים גם, הרי המילה מר חשבן זה נפקמין על כותבי כתובות. לא כותבים מר חשבן, מם, ריש, חט, שין, וו, וו, נון, כמו שהרבה תורים. מם, ריש, חט, שין, וו אחת ונון. מלשון מרחשון, שהרבה מתפללים בחודש הזה על הגשמים. על כל פנים, כמו שאמרנו, צריך לשים לב, שהתחלת אמירת, הבקשה שלנו בברך עלינו ודן תל ומטר, היא רק מזין במר חשבן. ולמה? למה לא נתחיל לומר את זה בזמן? למה לא נתחיל לומר את זה באמת בזמחת תורה, יחד עם משיב הרוח ומוריד הגשם? התשובה היא, הגמרא אומרת, שבאמת הזמן שלהם מגיע מיד, מיד ב...
סוכות. אבל חכמים אמרו שאנחנו לא נבקש על הגשמים, למה? אלא אחרי שלושה שבועות, כדי שהאחרון שבארץ ישראל יוכל להגיע לביתו. כן, הם צריכים לחזור את כל הדרך. אתה זוכר את זה במסכת בבא מציע, כבוד הרב? גם בבא מציע וגם בתענית אתה זוכר, נכון הרב יחיאל? יפה מאוד, הרב יחיאל מאשר נתן לנו את החותמת, אז אנחנו מסודרים. יפה מאוד. אז הנה יש לנו שצריך 21 יום, אז יש לנו 21 יום עד זין במר חשבן, כדי שהאחרון שבארץ ישראל יגיע, כדי שאנחנו לא נתפלל שירד עליהם גשם בדרך, שהם יכולים להגיע הביתה בביטחה. אז זה הזמן. עכשיו, מה יהיה הדין אדם ששכח והיום או אתמול או שלשום אמר במקום משיב הרוח ומוריד הגשם, אמר מוריד הטל? הדין הוא שאינו חוזר. למה אינו חוזר? מכיוון שהעיקרון הוא להזכיר. הזכרת מוריד הטל, הזכרת הזכרה, זה בסדר. אבל למשל, אתן לכם דוגמה. יש מנהג אצל כמה מעדות מהאשכנזים, לא כל האשכנזים, יש כמה מהאשכנזים שבקיץ לא אומרים מוריד הטל, הם לא אומרים כלום. בקיץ אומרים חלקל חיים בחסד וחיים מתים ברחמים רבים, וממשיכים הלאה. הם לא אומרים מוריד הטל ולא כלום, שום דבר. הם בבעיה. למה? הם אומרים בקיץ אני לא צריך להגיד מוריד הטל, והם צודקים, כי ממילא הגמרא אומרת שטל לא נעצר לעולם. טל לא נעצר. העולם לא יכול להתקיים בלי טל. כן? טל לא נעצר. לכן מה צריך להזכיר מוריד הטל? גשם באילה שנעצר, ואחר כך בא, אז אנחנו מזכירים אותו. אבל טל לא נעצר. יש לנו הלכה בגמרא שאומרת שמי שלא הזכיר כלום, חייב לחזור. אז מה יהיה לאשכנזי כזה? לא בעיה. למשל בחורף, אם הוא ימשיך לומר, לא לומר כלום, וצריך להגיד מוריד הגשם והוא לא אמר, הוא חייב לחזור. אנחנו, שאומרים תמיד משהו, מזכירים או מוריד הטל או משיב הרוח, אין לנו בעיה, חסכנו את הצרה הזאת. גם אם לא אמרת משיב הרוח, לפחות אמרת מוריד הטל, והייתה פה הזכרה. ברגע שהייתה הזכרה, היינו חוזר. לכן המנהג שלנו הוא מנהג משובח, ואנחנו מזכירים מוריד הטל בקיץ, משיב הרוח בחורף, מי ששכח, ולא הזכיר מוריד משיב הרוח, אינו חוזר. אבל, אמנם, אם לא סיים את הברכה עדיין, כגון שאמר מחלקל חיים בחסד, מחיים מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, מתיר עשויים, עוד לא חתם, יחזור ויאמר, משיב הרוח ומוריד הגשם, וימשיך בחזרה עוד פעם עד סיום הברכה. לגבי שאלת טל ומטר, שאנחנו בעזרת השם נתחיל לומר את זה בזין ומה חשבן, שם צריך לדעת שזה כבר הרבה יותר חמור, שם זה כבר שאלת גשמים, ומי שבמקום לומר ברך עלינו, אמר ברכנו ולא הזכיר ותן טל ומטר לברכה, הדין הוא שצריך לחזור, לכן צריך להיזהר, לא לשכוח. מהלילה של ליל זין במר חשבן, אנחנו מתחילים לומר ברך עלינו. אנחנו הספרדים אומרים ברך עלינו, שזה נוסח ארוך. ברך עלינו השם אלוקינו את השנה הזאת ותקינו את תמונתה לטובה ותן תלו מטה וכל כבני אדם באוויר הווה בני תבל וסבעת העולם כולם מטובח ולדינו מחותיך מעושר מטה ותדיך שומרה בציל השנה הזו בכל דבר רע ומכל מיני משחית כל מיני פורענות ועשה לתקווה טובה ואחרית שלו חוז ואחם עליה ועל כל תבועתה ופירותיה וברכה בגשמי רצון וברכה מדבה תהיה חריתה חיים ושבע ושלום ארוך אשכנזים גם בקיץ גם בחורף אותו נוסח ברכנו השם אלוקינו בקיץ הם אומרים ותן טל ובחורף אומרים בחורף הם אומרים, ותן טל ומטר לברכה על כל פני האדמה. ככה הם אומרים בחורף. אז הם אומרים אותו נוסח. אצלנו בקיץ זה נוסח קצר, ובחורף זה נוסח ארוך. ולכן יותר קל גם לזהות שטעינו ושכחנו. אז מאוד מאוד להסתדר, ומאוד מאוד להשתדל לא לשכוח. ולכן נתפלל מתוך הסידור. ואז לא נשכח. זה דבר אחד. נכון. בשתיהם אומרים ברך עלינו, שתיהם אומרים בשתיהם ברך עלינו, רק בקיץ הם מוסיפים ותן תנו מטר לברכה, בחורף מוסיפים ותן תנו מטר לברכה, מה שבקיץ לא. עכשיו, מה יהיה הדין עם אדם הפוך, בפסח? אדם בפסח, שאנחנו מחליפים את המשיב הרוח מוריד הגשם, מחליפים את מוריד הטל. שם מי שאמר משיב הרוח במקום מוריד הטל, צריך לחזור, למה? זה סימן כללה. אותו דבר, אדם שאמר ברך עלינו במקום ברכנו, צריך לחזור. למה זה סימן כללה? כן? אז שם זה קצת יותר חמור, אפילו מבחינת משיב ארוך מוריד הגשם, שם חוזר. אבל כאן בקיץ אמרנו, בחורף אמרנו שזה קצת פחות, מכיוון שבמילא טל לא נעצר, לכן אין בזה בעיה.
אז לכן צריך לשים לב שכאשר הגיע הזמן, אז צריך לשים לב להגיד את זה נכון. עכשיו, מה יקרה אם למשל אדם עכשיו לא ידע את ההלכה? הוא חושב שזה הולך ביחד, זה זוגי. מוריד את משיב הרוח, בא ביחד עם ברך עלינו. הוא לא ידע. הוא התפלל בתפילה ואמר, היום ברך עלינו. מותר להגיד היום ברך עלינו או לא? הגיע הזמן או לא הגיע הזמן? מה אתם אומרים? אתם אומרים לא הגיע הזמן. טוב, ככה אתם אומרים. ממילא, לפי דעתכם צריך לחזור. התשובה היא לא נכון. בדיעבד, מי שאמר, אינו חוזר. למה? כי באמת כן הגיע הזמן. הגיע הזמן או לא הגיע הזמן? הגיע כבר בזה, הגיע כבר בשמחת תורה. למה לא אומרים? שלא עקב עופרי דרכים. טוב, בשביל זה לכתחילה לא נאמר. אבל בדיעבד אם אמרתי, אמרתי את זה בזמן. לכן לא חוזר. לשים לב לנקודה הזאת, כדי שלא נגרום סתם ברכות לבטלה. מי שטעה וישאל אותך בבית כנסת, אז אם אתה תעשה את זה בשלוף בלי לדעת הלכות, חוזר, אמרת ברך עלינו בזמן שלא צריך. הכשלת אותו ב-19 ברכות לבטלה. דיר בלק. לא נכון. פה צריך להיזהר. פה זה לא נכון. כיוון שכן הגיע הזמן. רק לכתחיל אנחנו אומרים לך, אל תגיד. ובדיעבד אם אמרת, זה הזמן, לכן אומרים לך, אל תחזור. מה שאין כן בחורף, מה שאין כן בסיומו של החורף, שזה בפסח. אם באמת המשכת לומר אפילו תפילה אחת, ברך עלינו, אחרי הזמן, שם אני אומר לך, תחזור, למה? כבר הגיע הזמן של הטל, אתה אומר, ברך עלינו, עשית סימן כללה, מה אתה רוצה מאיתנו? לכן ודאי שם כן צריך לחזור. בסדר? הלאה. טוב, בלינדר, בשבוע הבא נמשיך עוד, שלא תתרדבו. מה? אם אמרת יולי רצון, כל עוד לא עקרת את רגליך, לא סיימת את התפילה, זה עדיין נחשב כעוסק בתפילה. יולי רצון, היום בימינו יולי רצון, כולל אלוקי נצור, נחשב כבאמצע התפילה. ולכן, כל עוד לא סיימת את אלוקי נצור, עדיין אתה יכול לחזור לראש, יכול לחזור לברך עלינו. אבל, אם כבר סיימת את יולי רצון האחרון, זה נקרא כבר כסיימת את התפילה וצריך לחזור לראש. ולכן, יש כאן המלצה גדולה בהלכה. אדם ששמע באמצע אלוקי נצור, אני שואל אותך שאלה עכשיו, אדם ששמע באמצע אלוקי נצור, שמע קדיש או קדושה, עונה או לא עונה? עונה. במקרה הזה שלך, שהוא עכשיו באמצע אלוקי נצור, והוא שמע קדיש, ופתאום הוא נזכר שהוא לא אמר ברך עלינו, לא יענה, לא קדיש ולא קדושה. למה? כי אם הוא יענה, הוא גילה דעתו שהוא גמר את התפילה, הוא צריך לחזור לראש. אנחנו אומרים לו, אדוני, אל תענה, כי אתה צריך לחזור. במקום לגרום לברכות לבטל, את שתוק, תכוון כמו באמצע 18, ותחזור לברך עלינו. בסדר?